בוקר טוב למשפחת הוריי, האהובה שלי. לקראת יום ההולדת ה-45 שלך, החלטתי לחלוק את המתכון הסודי שעובר במשפחתנו מדור לדור למאפה של החלמה. לפני הכל וקודם כל, תרגעי. קחי מהספר הגדול 12 צעדים, הוסיפי 12 מסורות מה-12-12 של אכלני היתר האנונימיים, כדי לייצב את התערובת. הוסיפי תפילות ומדיטציה, בכל המרבה הרי זה משובח. כוס גדולה של אמונה, שלווה ואומץ, קמצוץ תבונה, ועכשיו לערבב בהתלהבות והנאה. חצי שעה ביום של אישה בהתמדה ובאהבה, והנה התערובת לשימוש רוחני כבר מתהווה. פרסי פרוסות נאות לכל חברותייך וחברייך, ואל תדאגי, הכל יחזור בכפולות מכופלות אלייך. לבריאות ומזל טוב.